לצאת מהברוך. הם נמצאים בברוך שכל הזמן הם רוצים משהו, והם חושבים שאם אין להם כסף הם צריכו לחיות יותר טוב. ועשיתי עוד משהו. רגע, שנייה, לא, תמתין, תמתין. והם הכניסו לך לראש שאם יהיה לך כסף יהיה לך יותר טוב, ואם לא יהיה לך פחות טוב. למה? כי הם בראש שלהם, הם אנשים אומללים, הם אנשים נכים. אם יש לו כסף, זה כמו יש להם מזיקים על הידיים. אם אתה נותן לו כסף, הוא יכול לזה, אם לא, לא. הם קשורים בחבל. בחבל החשבון בנק הם קשורים. בלילה הם ישנים בשקט לפי מה שיש בבנק. זה אומללות. והם כל כך הכניסו לך לראש שאתה צריך כסף, שרק בגלל זה אתה שונא את הכסף. אתה אומר, לא רוצה, אני רוצה להרגיש טוב בלי כסף. אבל מצד שני, אתה לא משוכנע שאתה יכול להרגיש טוב גם בלי כסף. נכון, כי מצד שני, אני יודע שזה הכרחי בעולם. זה בדיוק, אבל זה בדיוק. אולי זה לא הכרחי, אתה אומר שזה לא הכרחי. יפה. אז אני חי טוב עם עצמי. נכון. השאלה איך אני אחיה טוב עם עצמי, באיזה רמה אני אחיה. אם אני קבצה, אני לא רוצה לקבצה. זה אולי שיש קבצן שחי טוב עם עצמו, אולי... לחיות טוב עם עצמך, פירושו. לא מאמין שיש קבצן שחי טוב עם עצמו, ואני לא רוצה לקבצה. איך אתה יודע? אולי כן. אתה מדבר לא לעניין, מה זה משנה? אולי כן, אבל אני לא מאמין, תראה. אתה לא מאמין, זה מדבר שאתה מדבר. אני לא מאמין שהם חיים טובים. אולי כן. אני רואה הרבה אנשים שבאים לעבודה והם מומללים. אני לא חושב דורסים אותם, אני לא חושב. מה? אבל הוא מדבר איתך. נתנגיד להם כמו זבל, למה שהם יהיו... רגע אחד, אני רוצה להמשיך את המשפט. יש רק דרך אחת. יש בעולם הרבה מאוד אפשרויות. אני לא אהיה, אני לא... תקשיב, תתרכז. תתרכז. יש בעולם הרבה מאוד אפשרויות. יש אפשרות שבעוד רגע ייפול עליך במקרה בדיוק עליך ייפול המזגן ותן לך עד סוף חייך, זה גם אפשרות. מה יהיה? יש רק דרך אחת, או שתגיע למצב שאתה לא תפחד משום דבר, או שתמיד תמשיך לפחד ולסבול. אני לא מפחד יותר מידע, הכל יחסי אפשר לדעת מי מפחד יותר מידע פחות, אפשר לדעת. תשובה, זה לא משנה מי מפחד יותר מידע פחות, זה משנה אתה. כל זמן שאתה מפחד ממשהו, אתה סובל. זה כל הזמן. עשיתי עוד משהו, הייתוכל להגיב. רגע, לא, תמתין. קודם כל זה הבנו את הנקודה. מה? הנקודה הסופית היא, שאו שאתה תביא את עצמך למצב, שאתה לא מפחד להיות קבצן, לא מפחד להיות הומלס, לא מפחד למות ברעב. מכלום, כן. מכלום, להיות אלוהים, שלא מפחד מכלום, או שתסבול. יש לך שטור. איך אפשר להיות אלוהים? אני בן אנוש. תשובה. ספר. תשובה, נכון. אם היית רק בן אדם. אני מסביר לך. אם היית בן אדם, אין לך באמת להיות אפשרות להיות אלוהים. אבל אני אמרתי לך קודם, שבגלגול הקודם שלך, לפני כמה היית אלוהים. היסוד, אתה אומר שהייתי פעם אלוהים. אתה אומר שאני צריך לחזור לפעם. המקור. עכשיו אתה. השאלה, אם נולדנו אם היכול לחזור לפעם? תשובה, אתה כרגע מחובר לפעם. אתה צריך לעשות, אופ, אחורה, אתה כאילו מחובר בחוט. אז למה זה קרה? בכלל. למה זה קרה? על זה אתה תקרא בספר, ואנחנו נמשיך. עכשיו עשיתי עוד משהו רק... רגע, תמתין. אני אגיד אותו ואולי תגיד. עוד פעם אני נוגע לכסף, היה תקופה שלא רציתי לתת כסף מהאורים שלי, כי אני ראו לי הרבה לכסף. תסתכל עליי, כן. בקיצור, עשיתי משהו כי ידעתי שיש לי איזשהו עוגן. אני ידעתי שאבא שלי, לפי מה שהוא סיפר לי, יש לו כסף וזה, ו... מהחישובים שלי, ידעתי שאם יהיה לי בעיה, אבא שלי יעזור לי לכסף. אז לקחתי כמה הלוואות מכל מיני מקומות. תתקדם בשאלה ו... ועכשיו אתה מפחד שאולי אתה צריך להחזיר אותה. לא, לא, אבא שלי סידר לי את העניין, זאת אומרת, הוא סידר לי את העניין באיזשהו מקוטן. אתה אומר, ואתה שואל את עצמך מה יקרה לי עד הסוף, הוא מכריח אותי לעבוד אצלו, ויש לי איזה חובות כל חודש שאני צריך לשלם על איזה סכום, קחתי הלוואות, זה טעות, אני לומד מזה. לא אמרתי מה השאלה. לא אקח יותר הלוואות. מה השאלה? לא, השאלה היא שאני שואל אותו מה השאלה. השאלה, מה שרציתי להגיד משהו ושאולי תגיב לעניין, זה הכל. אז אני עונה לך, אוקיי. אני למדתי מזה אגב, למדתי מזה. לא לקחת הלוואות יותר. אוקיי, אז... אבל שוב, לקחתי הלוואות, יש לי גב מאחורה, יש לי גב. תתרכז, תתרכז. גם אם למדת לקחת הלוואות, גם אם לא למדת לקחת הלוואות, בשורה התחתונה תמיד אתה מפחד, אולי בעתיד יהיה חסר לי כסף ואני עוד במקרה הלוואות, הפחד תמיד קיים. הפחד תמיד קיים. גם אם יהיה לך מיליון דולר בבנק, 100 מיליון, טריליון, ואולי פתאום יקרה איזה משבר כלכלי וזה, ולכן הפתרון הוא להבין את זה, להכיר בבעיה, להבין שהפתרון היחיד זה על ידי שתצליח לאהוב את עצמך מבפנים. תצליח, לא אכפת לך מה קרה בחוץ. גם אם אתה קמצן, גם אם אתה אומלל, גם אם כולם זה, אתה אוהב את עצמך. אם השגת את זה, טוב לך. לא השגת את זה, אתה בבעיה. אתה מתכוון אהבה בעצם שלא קשורה לשום תנאי חיצוני? יפה, תורה שהבנת.
אני מבין את זה, אבל... ואם ההורים שלך היו יושבים לך על הראש על הדבר הזה, אז אני מניח שעוד היום כבר היית משיג את זה. ההורים שלי לא כל כך דומים, אני חושב. אני מסביר לך על העיקרון. אם מגיל קטן היום מסבירים לך שזה מה שצריך לעשות, לאהוב את עצמך בפנים, אז כנראה כבר היית מגיע לזה. אבל כל החיים שיגעו אותך, אתה צריך לאהוב את עצמך בגלל כסף, בגלל עבודה, בגלל הישגים. אז שיגעו אותך, אז עכשיו אנחנו מרפאים אותך. הבנו? אוקיי. רגע, הבנתי. אני מבין, אז זה נראה לי... חסרה אהבה עם התנאי. אהבה ללא תנאי, פירושו שאתה עם תנאי ובלי תנאי, בסדר? טוב, זה נראה לי מאוד... בלתי אפשרי. מדהים, אבל הלוואי, אני רוצה לראות, אני רוצה ליישום. יפה, אז עכשיו אנחנו נמשיך בנושא הבא. שאני אוהב את עצמי, נרגיש אלוהים, ואני אבוא הביתה ואני אגיד להראות שלי, אני אלוהים. אלוהים, אלוהים פירושו. שבואו לנשק לי את הרגליים. אלוהים פירושו שגם אם אתה הולך ברחוב, ומישהו זורק עליך אבנים ומקלל אותך, אתה חווה שאתה בוחר את זה. ולפני שאתה קופץ, אתה אומר, תתבונן. להיות אלוהים פירושו שאם אמא שלך צועקת עליך, אתה חווה שאתה זה שרוצה שהיא תצעק עליך. זה נקרא להיות אלוהים, שאתה מבין שהכל זה כרצונך. אני באמת לא מבין איך יכול להיות שאתה, אם נגיד אתה הולך ויש לך תאונה או שמישהו תוקף אותך, סתם, רוצה לשלוט לך את הארנק, סתם, שולד רואה אותך ומצליח בך אימו, סתם, דברים שקורים בעיתונים. איך אפשר להיות שמח? אתה אלוהים, אוקיי. אתה אומר, אני רוצה את זה. מה זאת אומרת אתה אומר? זה קורה בלי שתרצה. נכון, שנייה. אני מסכים איתך שזה לא הגיוני מה שאמרתי, לך. אבל רק שתבין מה אני חושב שהפתרון, הפתרון עבורך, זה שאם אתה תלמד בספר, תבין את השכל שיש פה, זה יביא אותך להבנה, שכשמישהו יתפוס אותך ברחוב, ישדוד אותך, ירצח אותך, חלילה או לא חלילה, אתה תחווה שאתה זה שבוחר שזה יקרה. איך אתה יכול לקרוא את זה שאתה בוחר? אתה רוצה שמישהו באמת יבוא לצליף לך? אם היית יודע מי אתה, והיית זוכר שפעם היית אלוהים, אז היית אומר, כן, אני גם רציתי שזה יקרה. לדוגמה. אבל אם אתה אומר, לא, אני רק בן אדם, מה, אני רציתי? אלוהים הוא מזוכיסט, אני לא מבין. גם. תשובה אחת גם, תשובה שנייה, כשתבין אותו, תבין למה אתה עושה את זה. אז פעם האלוהים הוא התפצל למיליון חלקים, או לא, למיליארדים של חלקים? כל הג'וקים גם היו? הטעות שלך זה ש... שואל. שנייה. הטעות שלך זה שאתה אומר שאתה לא מבין, כי אתה מבין נכון מאוד. אני שואל. עניתי לך. אתה אומר, אתה לא מבין. אתה מבין נכון מאוד, זה באמת ככה, יש אלוהים. הג'וק היה אלוהים גם? לא, כן, לפני אלפית השנייה. יש עכשיו אלוהים, עכשיו, מפצל את כולנו. עכשיו? כן. לפני מפת, אתה היה מפץ גדול פעם, לפי מה שאתה שמעת בסיפורים, היה פעם מפץ גדול, נכון? הג'וק ואתה וכולם, לפני המפץ הגדול, הכל היה דבר אחד. אוקיי. נכון, ומהדבר האחד הזה, שהוא אלוהים, כאילו שהוא הראשון, נוצר ממנו הכל. זאת, וכל מה שקורה לך, יקרה, יקרה וקורה, ואם יום אחד יהיה לך כסף, לא לך כסף, אם יש לך צעקה עליך, אמרה לך זה, כל מה שעובר עליך, זרקו אותך, לא רצית, כן רצית, זה הכל. מי גורם לזה לקרות? אתה כאלוהים. אוקיי, אז למה... עכשיו, ככל שאתה תבין את זה יותר, ככה אתה תחווה את זה יותר. אז למה אני אשמח, אם אני גורם לעצמי רע, וקורא לי רע, למה אני אשמח? מסיבה פשוטה. אם קורה לך רע ואתה חושב שאתה לא רוצה אותו, אז אתה רע לך ממנו. אבל אם מישהו שודד אותך ברחוב, ואתה אומר, אני רוצה שהוא ישדוד אותי, אז לא יכול להיות לך מזה רע. אבל אני בחיים לא אומר שאני לא מאחל לעצמי... להוסיף איזה ערך כאן. תעצור. אני לא מאחל לעצמי שישדדו אותי בשום דבר. אני לא אמרתי שתאחל שישדדו אותך. אבל זה יכול לקרות בכלל, זה השאלה. הבנתי. אולי זה לא יכול לקרות. הבנתי. כשאתה אומר אני, אתה מתכוון, תסתכל עליי. כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לזה, נכון? למי שיושב פה, נכון? כן. ברור, מה? אבל אם אתה תתבונן, אתה תגיע להבנה שכשאתה תגיד אני, אתה תתכוון לכל המציאות. כשאתה תגיד אני, אתה תתכוון אליו, לכולם. לטלוויזיה? להכל. אני שתהיה להכל. אוקיי. אתה תתכוון גם לעצמך, אבל גם לכולם. ואז כשקורה מישהו זורק עליך אבן, אז מי מרביץ לך? אתה. אתה לא תבדיל בינך לבין האיש הזה ולבין האבן גם? אתה חושב שאתה אבן? כמו יד ימין ויד שמאל, נגיד ש... תקשיב, נגיד שאחרי מישהו מרביץ לך ברחוב, אני מגלה לך סוד, אתה והוא מחוברים בגוף אחד, אתה יד ימין, הוא יד שמאל. זה כמו שיד ימין מרביצה ליד שמאל, מי מרביץ? תראה,
זה יד שמאל, יד ימין. עכשיו, זה מרביץ לזה. זה מרביץ. עכשיו, הוא אומר, למה מרביץ לי? למה מרביץ לי? אבל מה הוא לא מבין? מה היד הזאת לא מבינה? שזה אני רוצה שהוא ירביץ לי, כי זה אותו אחד. אז למה שבן אדם שהוא נניח הגיע להיות אלוהים, ירצה שמישהו ירביץ לו? הרי לא יכול להיות מישהו שלא קורה לו שום תאונה בחיים, זה רק טוב לו, נכון? תקשיב. אז איך קורה בכלל שהוא רוצה שירביצו? התשוב, אתה שואל שאלה פנימית יותר. אתה שואל למה בכלל אלוהים רוצה שיקרה דברים? למה בכלל הוא צריך את כל הסיפור? זה אני, זה הכל, אתה אומר. הוא אומר, למה בכלל השם יזורח את הבוקר? למה מה אכפת לאלוהים שלא יזרח? למה אנשים כל מה קורה להם רע? אני אומר, השאלה... למה אנשים שהם כבר הגיעו להבנה כאילו? גם להם קורה רע, נכון? לא, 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 לא. מי שהגיע להבנה לא קורה לו רע. לך לא קורה? לא. אני אסביר לך למה לא. כי כל מה שקורה, אני חווה שאני רוצה את זה. אז לא יכול לקרות לי רע. אתה מראש חווה מה אתה רוצה בזה? אם עכשיו עוקץ אותי את ראש דוגמה, אני חווה שאני בוחר את זה. זה קורה אחרי זה, קורה לא, לך לא, משהו, לא, מה לא, אתה לא. מחליט שאתה... לא, תוך כדי שזה קורה, אני חווה את זה. תוך כדי. אתה רוצה את זה... אתה עכשיו שואל אותי שאלות? או תוך כדי? אתה עכשיו שואל אותי שאלות? כן. מבחינתי, רגע שנייה. אתה עכשיו שואל אותי שאלות מבחינתי, אני חווה שאני גורם לך לשאול אותי את השאלות. אוקיי, אבל עכשיו בא אל תושב להקץ אותך. אתה לא רצית את זה מראש. לא, רציתי תוך כדי, לא צריך מראש. אני כל רגע רוצה את מה שקורה באותו רגע, לא מראש. זה מין גישה שאתה החלטת. מראש זה לא טוב. שיהיה טוב לך, אז רק... מראש זה לא טוב. אז אתה תגיד שאתה רוצה. מראש זה לא טוב. כי מראש זה אומר שאני מראש רוצה משהו. למה אני מראש צריך לרצות משהו? חוץ מזה, אני גם לא יכול מראש לרצות משהו, כי אני צריך לרצות מה שקורה עכשיו. אלוהים לא יכול לרצות גם את מה שיקרה, גם משהו שקורה. כל רגע, אתה יודע מה אני רוצה כרגע? מה אני רוצה באמת? מה שקורה זה... לא! רצת אני רוצה לדעת עליה. מה שאני רוצה כרגע, זה מה שקורה כרגע. זה מה שאני רוצה. אוקיי, עכשיו... אתה יודע מה אני רוצה? אני רוצה שיהיה פה תמונה, רוצה שיהיה מה שקורה. אם עכשיו בבקת אותך על תוש, עכשיו אתה תגיד לי... אני לא אגיד לך. אתה בוחר את זה? לא, אני אסביר לך. תוך כדי... שזה לא יכול לקרות בכלל. לא, לא, זה יכול לקרות. למה לא? הקצת אותי אתמול לתוש. אוקיי, ואז אתה אמרת על השיחה אחרי שאלה... לא, לא. זה לא אחרי, זה תוך כדי שזה קורה, אני רוצה את זה. אוקיי, אז זה סוג של, נראה לי, כמו דרך חיים שבחרת. זה לא ממש משהו כמו, אולי הוא לא... אני אענה לו. סליחה, אני לא חולק על דעתך ולא שום דבר כזה. לא, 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 בסדר, בסדר. לא מתיימר, אבל נשמע לי כאילו... תתיימר, תתיימר, זה בסדר. כאילו אתה רק מאמץ גישה כזאת, זה לא הגיוני, שאתה מוכר שזה... אני מסכים איתך. נגיד שהאש שורפת אותך, אני אומר לך, אני בוחר את זה תוך כדי. אתה מתיימר. תתרכז, אתה מתיימר להגיד שמה שאני אומר זה טעות. אני לא מתיימר. תתרכז, תתרכז. לא מתיימר. תתרכז. אבל גם אני חושב שמה שאני אומר זה טעות. מה זאת אומרת? מה שאתה מבין אותי זה טעות. אתה חושב שאני מאמין, משכנע את עצמי שאני רוצה את זה. וזה באמת טעות, כי זה סתם שכנוע עצמי. זה לא עובד. זה לא יעבוד לך גם מתנסה זה לא עובד. לא, אתה אומר כאילו זה גישה שלא אני נעקצתי, כן, עכשיו אני החלטתי, אני רוצה את זה, אתה גם לא יכול תוך כדי, אתה גם לא יכול תוך כדי. לא, אתה לא חושב את זה תוך כדי. אני מדבר על משהו אחר, אתה חושב שאני מנסה לשכנע את עצמי שאני רוצה את זה, למרות שאני לא רוצה את זה, נכון? אני חושב שכאילו...